אוקיי, אז שומנים הם גם בעצם תרכובות פחמן. שוב, אם אנחנו מסתכלים על שומן, אם אני מסתכל על נקודת מבט כימית, אז מה שאני אראה זה אני אראה שרשרת מאוד מאוד ארוכה, שהבסיס שלה בעצם יש את הפחמנים. שוב, שרשרת פחמנית שהיא מאוד מאוד ארוכה. האורך אגב משתנה, יש חומצות שומן יותר ארוכות, יותר קצרות, אבל באופן כללי כל השומנים בעצם בנויים מהשרשראות האלה שאנחנו קוראים להם חומצות שומן, ומהחלק הזה בצד שהוא נקרא גליצרול. כן? גליצרול, אתם רואים, גם הוא, יש לו פה איזושהי שרשרת פחמנית, אבל מאוד מאוד קטנה. הוא לא איזה משהו מאוד מאוד ארוך, אבל זה כאילו סוג של פקק. הוא כאילו מחבר בין שלושת החומצות שומן האלה, ואז בעצם אנחנו קוראים לזה טריגליצריד. כן? טרי זה שלוש, והמילה שלוש, אז טריגליצריד, זה בעצם מולקולה שבה יש לנו שלוש חומצות שומן וגליצרול אחד. אני צריכה לזכור את השם? מה? לא, אני אומר, מה שצריך לזכור זה בעיקר את המבנה, כלומר שיש לך חומצת שומן וגליצרול. אמרתי, זה רלוונטי כי גם בעצם שאנחנו מפרקים שומנים, כן, דיברנו על זה במערכת העיכול, שאת מפרקת שומנים, את מפרקת אותם לחומצות שומן וגליצרול. כלומר, ככה שאת אוכלת שומן, אז ככה הוא מגיע, ואז הגוף שלך הוא קודם כל מפרק את שלושת הדברים האלה, ואז הוא מתחיל גם לפרק את השומנים עצמם. אוקיי? עכשיו, מה זה בעצם אומר מבחינת השרשרת עצמה? זה לא הכי ברור פה, האמת היא, מבחינת הסידור עצמו, אולי אני ככה נסה לסרטט את זה בצורה קצת יותר ברורה. מה זה בעצם אומר? זה אומר שאם לצורך העניין, יש לי פה איזשהו פחמן, זאת אומרת אותו באות C, אוקיי? והוא קשור לפחמן, קודם כל יש לי את השרשרת הזאת, אוקיי? ובעצם מה שיהיה לי, יהיה לי בשני הצדדים מימנים, כן? פה יהיה לי מימן ופה יהיה לי מימן, פה יהיה לי מימן ופה יהיה לי מימן, כן? כל אחד מהם, אתם רואים קודם כל שא' יש לו ארבעה קשרים, יש לי פלחתו פה, לכל אחד אם יש ארבעה קשרים, אני עכשיו אשים פה, ואם זה הסוף, אז בסוף יהיה לי פה במקום שניים, יהיו לי שלושה מימנים. ובצד הזה בעצם הוא יהיה מחובר אל הגליצרול, כן? אנחנו רואים שפה, שוב, יש פה את הסיומת הזאת עם החמצן שהוא מחובר פה עם שני קשרים, לא קריטי, כן? אנחנו עדיין לא עושים תואר בכימיה אורגנית, מה שאבל אני רוצה שכן תראו, זה יש את השרשרת הזאת, אוקיי? שרשרת מאוד מאוד ארוכה, ולכן אפשר גם לקרוא לזה בעצם פולימר, אוקיי? כי הרי יש לנו פה את ה... שנייה, רגע, זה היה נקרא פה. יש לנו בעצם כאילו את היחידה הזאת שחוזרת על עצמה, כן? אתם רואים שהיא חוזרת על עצמה, אבל זה לא תמיד פולימר. כי לפעמים מה שקורה, יש לנו מצב שבמקום שיהיה לי שרשרת רגילה, נניח יהיה לי פחמן, פחמן שמחובר לפחמן שמחובר לפחמן, ופתאום יהיה לי פה פחמן עם שני קשרים, קשר כפול. שוב, לכל אחד יש את המימנים מסביב, אני לא מסרטט אותם, אבל מה שזה עושה, זה בעצם גורם לשרשרת לקבל איזושהי זווית. כן? אתם רואים את זה גם פה, אתם רואים שפה כל הקווים הם קווים ישרים, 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 פה אתם רואים שיש קשר כפול, וזה גרם לחומצת שומן הזאת לקבל זווית. Okay? ולכן אנחנו לא תמיד נדבר על שרשרות שהן שרשרות ישרות, אנחנו בעצם רואים כאן שברגע שיש לי קשר שהוא קשר כפול, הוא יוצר קיפול. וזה גם אמרנו מה שבעצם יוצר את ההבדל בין שומן לשמן. והם שניהם מורכבים מחומצות שומן, השאלה היא אם יש להם קשרים כפולים או שאין קשרים כפולים. אוקיי? Okay? אז זה הרעיון הבסיסי של חומצות שומן, ואז אם יש להם, כולם שומנים, אז יש להם את התכונות המשותפות, קודם כל, הם לא מסיסים במים, כן? שמן ומים לא מתערבבים, זה אנחנו יודעים גם מהניסיון חיים שלנו וגם מכל דבר אחר, ובעצם ההבדל בין שומן לשמן זה ממש ברמה הכימית. כלומר, אם כל החומצות שומן הן ישרות, כלומר, אין קשרים כפולים בכלל, הם כולם ישרות, אז זה יוצר לי מבנה שהוא מאוד מאוד צפוף. מבנה צפוף זה מוצק. כן? זה כימיה של כיתה זין, כן? שהחלקיקים צפופים זה מוצק, ככה זה עובד. שרים כפולים יוצרים קיפולים. קיפולים יוצרים מולקולות יותר מרווחות.
מולקולות יותר מרווחות יוצרות מצב צבירה של נוזל. ולכן, אם אין לי קשרים כפולים, אז זה שומן, מוצק. אם יש לי קשרים כפולים, זה שמן וזה נוזל. Okay? ואנחנו, אם אין קשרים כפולים, אנחנו קוראים לזה שומן רווי. כן? שומן רווי זה שומן שאין בו קשרים כפולים, okay? ולכן כל המולקולות שלו הן ישרות. Okay? יש לי דרך אגב נוחה לזכור, לא יודע, אצלי זה משום ככה אני זוכר, בגלל שזה רבויה, אז כאילו יש שני וווים, אז כאילו ככה אני זוכר שכל השומן הוא ישר. שגם דיברנו על זה בתזונה, איך זה משפיע, איך את העיכול, שיותר קל להם להידבק לדפנות, וטרשת עורקים וכל הדברים האלה, כלומר, אתם אומרים, יש איזו השפעה, הכימיה משפיעה על הביולוגיה, וזה בגלל שהכל ישר, הכל ישר, הכל צפוף, אז זה מותק, וזה נדבק לדפנות. ולכן שומן רווי, אמרנו שהוא פחות בריא מאשר שומן לא רווי. עדיף לאכול שמן מאשר שומן, אם אני צריך שומנים בגוף שלי. שאלות לגבי ההבדל בין שומן ושמן? כן, אריאל. ואם יהיה כאילו מרווח יותר גדול ממה שיש בשמן, זה יכול להיות כאילו גז? זה לא יכול להיות גז, כי אתה רואה שבסופו של דבר גם לשמן יש את הגליצרול, את הפקק הזה, נכון? אז הם תמיד יהיו יחסית קרובים אחד לשני, לא יכולים לגמרי להתפזר. שוב, פה אני מדבר לפחות מנקודת מבט כימי, ביולוגית. אם אתה לוקח שמן ואתה מחמם אותו, בסופו של דבר הוא רותח. אבל הוא רותח בטמפרטורה הרבה יותר גבוהה ממים לצורך העניין, בגלל שהמבנה הוא הרבה יותר צפוי. אבל בגוף שלנו שומן לא יכול להפוך לגז. אוקיי, עוד שאלות על שמן ושומן? אוקיי. אז בעצם איך הגוף שלנו משתמש בשומנים? אז קודם כל זה מאגר אנרגיה, אוקיי? מאגר אנרגיה אפילו יותר טוב מסוכרים, יש בו יותר אנרגיה. שוב, אנחנו היום יש לנו כל כך הרבה אנרגיה שעודף שומן הוא כבר מזיק, אבל מבחינת בעלי חיים שומן זה טוב, שומן זה מאגר אנרגיה מאוד מאוד יציב, חיוני, הוא גם שומר על חום, כן? הוא גם מבודד חום, הרבה מאוד בעלי חיים שחיים באזורים קרים, אנחנו נראה שיש להם שכבות שומן שעוזרות להם בעצם לשרוד בטמפרטורה הזאת, הגוף שלנו משתמש בשומן לכל מיני הורמונים, לכל מיני תהליכים בגוף, זה גם משהו שהוא רלוונטי וקריטי, ודיברנו גם על קולסטרול, כן? קולסטרול בעצם סוג של שומן, שהוא גם הגוף שלנו משתמש בו, גם להורמונים, גם לקרומתה, כן? הגוף שלנו צריך שומן, כן? הרבה פעמים, גם דיברנו על זה בתזונה. שומן הוא חיוני, אבל פשוט בכמויות קטנות, כי עוד השומן יכול להוביל לטרשת עורקים, לבעיות בלב, למחלות כאלה ואחרות, ולכן תמיד צריך לאכול שומן, אבל בכמויות יחסית קטנות, ופחות מאשר באמת, כן. שאלות על שומנים. אוקיי. אז נעבור לחלבונים, כן? החלבון, המלך של תרכובות הפחמן, המולקולה הכי מורכבת. אני פה שאלה לגבי קולסטרול, מה זה אומר חומר מוצא? זה אומר שאם אני עכשיו רוצה לייצר הורמונים, אני צריך להתחיל מאיזשהו חומר מסוים. כן? אם אני עכשיו רוצה לייצר כיסא, אני צריך עץ, צריך משטח עץ. אם אני רוצה לייצר, נניח, מחשב, אני צריך כל מיני רכיבים פלסטיים, מתכתיים ודברים כאלה. אם אני רוצה לייצר הורמונים בגוף שלי, אני צריך להשתמש באיזשהו חומרי מוצא, שהם רובם הגדול יהיה בעצם שומנים, וכמו שאמרנו, גם קולסטרול. כלומר, מחסור בשומנים ומחסור בקולסטרול יכול לגרום לפגיעה בייצור הורמונים, ואפשר גם לראות את התופעות האלה, כן? אנשים שסובלים מתת תזונה, אנשים שיש להם מחסור בחומרי תזונה בסיסיים, אנשים שחסר להם שומנים, זה גורם לפגיעה הורמונלית. כן? אם הגוף שלי אין מספיק שומן, אז הוא לא יכול לייצר הורמונים, ולכן זה יכול להוביל לפגיעה. זה אחת הבעיות, אגב, לצורך העניין, נניח במחלת האנורקסיה. אנשים שסובלים מהאנורקסיה סובלים בעצם מתת תזונה, אין להם מספיק שומן, ולכן הגוף שלהם לא מייצר הורמונים, אז כל התהליך ההתבגרות שלהם, כן, זה בעיקר רלוונטי לחבר בגילאים שלכם, ההתבגרות המינית, ההתפתחות המינית, כל התהליכים האלה נפגעים, פשוט כי אין הורמונים. הגוף לא מייצר הורמונים, כי אין לו ממה לייצר אותם. אז זה ככה משהו שהוא גם רלוונטי לגבי הקולסטרול.
אוקיי, אז פחמים, אז חלבונים. חלבונים הם בעצם החומר העיקרי של הגוף שלנו, כן? רוב הגוף שלנו הוא חלבון, רוב הרקמות שלנו הן בעצם רקמות שהן מיוצרות מחלבונים. מעבר לזה, החלבונים הם גם מייצאים את רוב התפקידים שלנו בגוף, ולכן הם ללא ספק התרכובת פחמן הכי חשובה שיש לנו. המבנה הבסיסי שלה הוא שונה, זה לא פולימר כמו רב סוכר או כמו שומן. היחידות לא חוזרות, הן לא כולם זהות, הן משתנות, והן נקראות חומצות אמינו, כן? חומצות אמינו או חומצות אמיניות זה אותו דבר, זה בעצם היחידות בסיס, שלנו יש בעצם 20 סוגים שונים, שאני אומר לנו, אני אומר לכל היצורים החיים, ואתם לוקחים, עשינו פה את התרגילים, שראינו שאם לוקחים כמה אותיות, אפשר ליצור מילים מאוד מאוד ארוכות, וזה אותו רעיון של חומצות אמיניות. יש לנו בעצם 20 סוגים שונים, אבל כיוון שאני יכול לתות רצף שונה, סידור שונה, אורך שונה, אני בעצם יכול לקבל מגוון סום אינסופי של חלבונים, שהם כולם יהיה להם את אותו בסיס, אבל יהיה להם איזשהו קצה שונה. כלומר, כולם יהיו, אתם רואים, יהיה להם פה את, את הרצף הזה, כן, של שני מימנים, חנקן, שני פחמנים, שני חמצנים, אוקיי? ויהיה להם איזשהו קצה. עכשיו, אתם לא צריכים להכיר את הקצוות האלה, ומה הופך אותם, ומה מיוחד בין כל הדברים האלה, אתם כן אבל צריכים להכיר שיש 20 סוגים שונים, אוקיי? יש 20 סוגים שונים בכדור הארץ, כן? זה לא 20 סוגים שונים לבני אדם, זה 20 סוגים שונים לכל היצורים החיים, בעלי חיים, צמחים, פטריות וכן הלאה וכן הלאה, ובעצם מה שקובע את הרצף זה ה-DNA, זה דיברנו למה חלבונים קובעים תורשות, זה דיברנו בתורשה, חלבונים קובעים תורשות כי בעצם ה-DNA קובע את הרצף של החלבונים, וזה בעצם מה שקובע את המבנה של החלבון, ובסופו של דבר גם את התכונות של החלבון עצמו. ולכן חלבון הוא לא פולימר. חלבון הוא לא פולימר, כי הרצף הוא שונה. אבל עדיין יש לו יחידות בסיסיות, שאלה הן בעצם החומצות האמיניות. שאלות לגבי המבנה הכימי של החלבונים? אוקיי. אז מבחינת סוגים, אז יש לנו בעצם את ה... אמרנו, יש לנו חלבוני מבנה, שזה בעצם בונים את הגוף שלנו, שיער או כל הדברים האלה, ויש לנו חלבוני תפקוד. כן, עכשיו יש הרבה מאוד סוגי חלבוני תפקוד, אבל מה שאנחנו פגשנו, בעצם פגשנו שלושה מרכזיים, שאותם אני כן רוצה שנכיר ונדע, ותכף נדבר עליהם. שאלה לגבי חומצה אמינית, חומצה אמינו, זה אותו דבר, כן, מילים נרדפות. זה כאילו באנגלית זה נקרא אמינו אסיד, אז חלק פעמים תרגו את זה לחומצת אמינו, שתאמרו אמינו זה אמינו, וחלק ניסו לתרגם את זה לעברית, אז זה חומצה אמינית, אבל אותו דבר. אז שוב, יש הרבה מאוד סוגי חלבוני תפקוד, אנחנו נדבר קצת על נוגדנים, קצת על המוגלובין ויותר על אנזימים. אז נוגדנים בעצם זה מערכת החיסון שלנו, כן? החלבונים שיוצרים ונלחמים בחיידקים ובווירוסים שלנו, יש כאלה שיודעים פשוט לבלוע, יש כאלה שיודעים לפרק, אפשר לעשות כן, קורס שלם על כל מערכת החיסון והסוגים השונים, אבל מה שאנחנו יודעים שבעצם זה משהו מאוד מאוד חשוב, כן? אגב, וירוס הקורונה, או החיסון לווירוס הקורונה, היה ממש כך, ממש החדירו חלבון של הווירוס, כדי שהגוף שלנו ידע איך להרוג אותו. הגוף שלנו ייצר חלבון שלנו כדי להרוג את החלבון של הווירוס, ועכשיו הוא גם יודע איך לייצר את החלבון הזה. כלומר, כל התגובות של מערכת החיסון בסופו של דבר הן מבוססות על הנושא של חלבונים, ולכן גם יש הרבה מאוד מחלות חיסון שהן גנטיות, כן, מבוססות על על ה-DNA ועל התורשה שלנו. אז זה סוג אחד של חלבונים, שאלה הנוגדנים. אוקיי? שאלות עליהם? אוקיי. סוג נוסף, וזה כבר דיברנו עליו אי שם ובכיתה זין, ההמוגלובין. כן? ההמוגלובין שנמצא בכל תאי הדם האדומים שלנו הוא חלבון, הוא חלבון שהוא בעצם זה שתופס את החמצן, התפקיד של תאי הדם האדומים זה לתפוס את החמצן ולהוביל אותו ממקום למקום, והוא לא עושה את זה, התא האדום לא עושה את זה לבד, הוא לא יודע, התא האדום לא יודע לעשות כלום, כן? הוא פשוט יודע לזוז, אפילו לזוז הוא לא יודע, הוא זורם עם הזרם, בתוכו יש את החלבונים, יש הרבה מאוד חלבונים, רוב התא האדום זה בעצם ה... חלבונים שקיימים שם, ואלה בעצם אלה שעושים את זה. לגבי השאלה, אני התקנתי את המצגת, זה השקפים האלה אמורים להופיע
גם בהודעה העדכונית, כי הייתי שבאמת לא היה פירוט על הדברים האלה, אז זה אמור להופיע. זה ההמוגלובין, ואמרנו, הסוג המרכזי, ועליו אנחנו קצת נרחיב יותר, אלה בית האנזימים, כן? אז אנזים בהגדרה זה חלבון שמזרז תהליך, אוקיי? באנגלית, בעברית הוא נקרא זרז, אבל אף אחד לא משתמש במילה הזאת, אנחנו נקרא לזה אנזימים, ובעצם הם יכולים לקחת תהליך כימי ולגרום לו שיקרה מהר, תהליך כימי, במקום שיקרה בכמה של, בתקופה של שעות, יכול לקרות בגוף שלנו בתקופה של שניות, וזה בשני הכיוונים, אנזימים יכולים גם לעשות פירוק וגם הרכבה. כשדיברנו לצורך העניין על מערכת העיכול, בעיקר דיברנו על זמי עיכול שעושים פירוק, הם לוקחים את האוכל שלנו ועושים שם פירוק, כן, זה בעצם היה הפירוק הכימי, האנזימים לוקחים ומפרקים. אבל גם כל הבנייה של הגוף שלנו, כל פעם שהגוף שלכם בונה את עצמו, תאים חדשים שנבנים, או אמרנו גם האור, העצמות, כל הדברים האלה, זה הכל בנייה של חומרים, יצירה של חומרים חדשים, שזה בעצם מה שהאנזימים עושים. באמת אמרנו, הדוגמה של רגישות ללקטוז, זה מחסור באנזים, כן? אם אין לנו אנזים, אז אין לנו אפשרות לפרק את זה, והרבה פעמים גם עשו לנו חיים מאוד מאוד קלים, שקראו לשם של האנזים לפי מה שהוא עושה, כן? לקטוז, מפרק לקטז, מפרק לקטוז, המילה, מפרק המילה, אז מפרק המילה וכו'. לא צריך לזכור את השמות של האנזימים ומה הם מפרקים, אבל זה רק החשב. אנזים אבל זה כאילו חלבון, עוד פעם? כי אומרים שמה מפרק חלבונים, אז באנזים בעצמו זה חלבון. נכון. אז גם, אז יש אנזימים שמפרקים חלבונים. חלבון שמפרק חלבון, כן? אבל לקטוז זה לא פחמימה? כן, לא, היא שאלה לגבי חלבונים. אז כן, תחשבי שכל הפירוק של החלבונים שלנו בגוף נעשה על ידי חלבונים, וכל היצירה של החלבונים שלנו בגוף נעשית על ידי חלבונים. כל זה חלבונים. רואי, בלי מחסור של אנזימים, הגוף לא יכול לתפקד? כאילו, הוא בתפקוד נמוך יותר? זה מאוד מתלוי איזה אנזים. אני אומר, שוב, אם זה אנזימים שהם אנזימים קריטיים, נניח סתם, אם יש איזשהו אנזים שהוא חי לשלב מאוד מאוד חשוב בתהליך הנשימה התאית, כן? תהליך של הפקת אנרגיה. אם יש לנו פגיעה באנזים הזה, הגוף לא ישרוד. כן? יש אנזימים שהם קריטיים. לעומת זאת, אם נניח יש אנזים שהתפקיד שלו זה לייצר צבע לשיער. יש לנו אנזימים בגוף שמייצרים צבע לשיער, כן? באיזשהו שלב האנזימים האלה לאט לאט נחלשים. כשהם מפסיקים לעבוד, אז הגוף שלנו מפסיק לייצר צבע לשיער, ואז השיער שלנו מתחיל להיות לבן. זה מה שקורה. האם זה קריטי? זה לא קריטי, כן? אפשר לשרוד עם שיער לבן. ולכן אני אומר, זה מאוד מאוד תלוי איזה אנזים זה, ומה התפקיד שלו. אז ככל שהתפקיד שלו יותר חשוב, אז פגיעה בו היא תהיה יותר משמעותית. רגע, והם מצאו איזה שיטה אולי לשים אנזימים? מה מצאו? לא שמעתי? מצאו אולי איזה משהו, נגיד, אם מישהו שיש לו מחסור, אז להזריק לו איזה אנזימים או משהו במעבדה אפשר. אני שומע אותך נורא לא ברור, רונן. אם אפשר להוסיף אנזימים לבני אדם. אפשר להוסיף אנזימים, כן, אפשר להוסיף אנזימים, הבעיה שאנזימים הם לא שורדים הרבה זמן, כן? רוב החלבונים שלנו בגוף, במיוחד החלבוני תפקוד, הם לא שורדים, הם יכולים לשרוד עניין של ימים, מקסימום שבועות, לא מעבר לזה, זאת אומרת שכל הזמן צריך להזריק מחדש. הדרך לטפל בזה, זה לא בעזרת החדרה של האנזימים, אלא דווקא בחדרה של פיתוי גנטי, כן? כלומר, אם אני במקום להכניס את האנזים, אני מכניס את ה-DNA שיגרום לייצור של האנזים, אז זה מבטיח לי שכל הזמן יהיה ייצור של זה. אבל זה כבר שלב יותר מורכב, כי זה כבר להחדיר DNA ואיך לגרום לו שייכנס לתוך הגרעין וכו'. יש עדיין הדבר הזה, אם אתם זוכרים שדיברנו על קריספר, אז קריספר זה אחת מהשיטות שבה אפשר לתקן אנזימים שהם פגומים. לא בעזרת החדרה של אנזימים, אלא בעזרת החדרה של ה-DNA לאנזימים. הבנתי, תודה. רגע, רואי, אבל אם אנזים מכינים את הזמן, זה אומר שכל פעם מחדש נוצרים אנזים חדשים? אני גם לא שומע אותך ברור, זה רק אני לא יודע אם יש לי... אם אנזים חיים מהזמן קצר, זה אומר שכל פעם מחדש בגוף נוצרים אנזים חדשים? בדיוק, הגוף שלנו כל הזמן מייצר אנזים חדשים, כל הזמן. הגוף שלנו כל היום מייצר דברים חדשים, כי הם כל הזמן מתים. זאת הסיבה שגם לפעמים רגישויות לדברים כאילו מתפתחים עם השנים?
שוב, זה, השאלה היא, אם אנחנו, א', זה יכול, אם אנחנו יוצרים עומס על הגוף, אז זה לאט לאט מפגע, אחד הדוגמאות זה נניח אינסולין, שזה לא בדיוק אנזים, זה הורמון, אבל ככל שאנחנו גורמים לייצור יותר ויותר, אז זה לאט לאט יש שחיקה, ולפעמים זה גם יכול להיות פשוט בעיה גנטית, כן, שמופיעה עם הזמן, יש בעיות גנטיות שמופיעות אחרי זמן מסוים, ואז בעצם הגוף מפסיק לייצר את זה, אז זה גם יכול להוביל לזה. בסדר? טוב, אז באמת עוד קצת להרחיב על אנזימים, אז באמת יש פה את העניין של המבנה המרחבי. לכל החלבונים יש את המבנה המרחבי שהם מתקפלים ומסתדרים, והדבר הזה הוא רלוונטי בעיקר למצב שבו המבנה המרחבי יכול להרס. אנחנו בעיקר דיברנו על חימום. אמרנו שבעצם שאנחנו מחממים חלבונים, כמו שראינו את זה בביצה רגילה, אבל גם בגוף שלנו, כשאנחנו מחממים חלבונים, באיזשהו שלב אנחנו פוגעים במבנה המרחבי, אנחנו גורמים להם בעצם להיפתח, הם לא, מאבדים את הכיפול שלהם, והם לא יכולים לחזור בחזרה. זה אחת הבעיות המרכזיות, שאם אנחנו מחממים משהו יותר מדי, שוב, באוכל זה בסדר, באוכל אנחנו רוצים לפרק את זה, כן? שבו גם בביצים, גם בבשר, בסופו של דבר זה גם אחד התהליכים שמתרחשים שם, בגוף שלנו זה פחות טוב, כן? בגוף שלנו סובל מחום גבוה לאורך זמן, אז באמת יש פגיעה במבנה המרחבי, ואמרנו, הדבר הראשוני שנפגע זה האנזימים, ואם אנחנו פוגעים באנזימים ואנחנו לא נותנים לגוף זמן לחדש אותם, אז פגיעות, אז הגוף שלנו פשוט מתחיל לאבד חלק מהתפקודים שלנו, אז זה משהו שכן חשוב לזכור לגבי הנושא של החימום, כן? חימום חלבון זה לא חימום חלבון מיצה, כשאתם מחממים חלבון, אז אתם פוגעים בפעילות שלו, ובעצם הוא לא יכול לחזור לעצמו. כמו שאמרתי, זה רלוונטי גם לאנזימים עצמם. אז עוד שקף אחד לגבי אנזימים, שוב זה לא היה, אבל אני הוספתי את זה ואני אתקן את זה גם מצגת, פשוט זה היה, היה לנו מצגת נפרדת על אנזימים, אז אני חיברתי את זה ביחד, מבחינת איך אנזימים עובדים, או מה המנגנון פעולה שלהם, אז הם בעצם נקשרים לאיזשהו חומר, כן? זה נקרא, באנגלית זה נקרא סובסטרט, בעברית זה נקרא מצע, ובעצם הם אמרנו, הם מזרזים את התהליך, כלומר יש איזשהו חומר התחלתי ויש חומר סופי, זה כימיה, כן? זה מגיבים ותוצרים, אין פה איזה משהו יותר מדי יהיה מסובך. מה שחידוש פה שהאנזים עצמו הוא לא חלק מהתגובה, כלומר הוא עצמו לא משתנה, הוא לא מתפרק, הוא לא נוצר, ולכן אנזים אחד יכול לעשות את אותה פעולה הרבה מאוד פעמים. עכשיו אמרנו, האנזים הוא זמני, הוא ישרוד כמה שעות, כמה ימים, אבל בזמן שהוא חי הוא יכול לעשות את הפעילות הזאת הרבה מאוד פעמים, ובעצם הוא עובד לפי מה שקראנו לו שיטת המפתח ומנעול. כלומר כל אנזים יהיה לו ממש אזור מאוד מאוד ספציפי, שרק אליו החומר יכול להתחבר, ולכן לכל תהליך פירוק בגוף שלנו יש אנזים משלו, לכל תהליך הרכבה יש אנזים משלו, אם יש לי אנזים שיודע לפרק פחממות, הוא לא ידע לפרק חלבונים, הוא פשוט לא ידע, מעבר לזה, אפילו בתוך פחממות, אנזים שיודע לפרק סוכרוז, לא יודע לפרק לקטוז, כי אלה שני חומרים שונים לחלוטין מבחינתו, ולכן לכל תהליך בגוף שלנו יש אנזים ספציפי, ואם אין את האנזים הזה, התהליך לא יכול להתקיים. אין חלופה, אין איזה אנזים שבא ואומר, אל תדאג, אני אטפל בזה. הוא פשוט לא יודע, בגלל, אמרנו, המבנה המרחבי, בגלל הצורה שלו, שהוא ממש, כן, מפתח ומנעול. מפתח אחד יכול לפתוח מנעול אחד, הוא לא יכול לפתוח את המנעולים האחרים. ואם איבדתי אותו, אז איבדתי אותו. אז הכוונה סתם נורמה שיש דרכות שכמה, כאילו, נגיד שעשיתי שלו, אז כאילו זה מפרק את זה לשתי היסודות? זה לא בהכרח יסודות, כן? בדרך כלל... לא, כאילו ל... אבל כן, הוא בעצם לוקח את החומר, את הסוסרט שלנו החמוד, הוא מתחבר, את רואה, זה ממש ספציפי, את רואה, עיגול ושפיץ, עיגול ושפיץ. הוא מתחבר אליו ספציפי, מפרק אותו, ומשחרר בעצם שני חומרים חדשים, על האנזים, האנזים לא קרה לו כלום, כן? הוא עכשיו יכול לקבל עוד חומר לפרק אותו, עוד חומר לפרק אותו, וככה בעצם התהליך הזה מבחינתנו הוא תהליך אינסופי. או לפחות אמרנו עד שהאנזים מתפרק. שאלות לגבי מנגנון הפעולה של האנזים? אוקיי. יש פה שאלה, לא כך הבנתי אם החומר החדש והתוצר, באמת אם על מה השאלה. אולי תנסי לנסח מחדש את השאלה שיהיה קצת יותר ברור. טוב, יש פה
עוד דבר אחד, מבחינת פעילות אנזימטית, אוקיי? אז בעצם היא תלויה בשני דברים, בטמפרטורה וברמת pH. רמת pH, כרגע אנחנו לא יודעים מה זה, עדיין לא למדנו את זה, זה הכל נושא של חומצות ובסיסים. אבל מבחינת טמפרטורה, אמרנו שיש לנו בעצם טווח, ככל שהטמפרטורה יותר גבוהה, אז האנזים פועל יותר טוב, פשוט כי החלקיקים זזים יותר מהר, כן? זה כימיה. יותר טמפרטורה, זה חלקיקים זזים יותר מהר, אבל באיזשהו שלב, בדרך כלל 40 מעלות, לא תמיד, אבל בדרך כלל זה 40 מעלות, המבנה המרחבי נהרס, ואז אנחנו בעצם נראה קריסה של הפעילות החלבונית, והאנזימים פשוט יפסיקו לתפקד, וקירור לא יעזור בחזרה. שוב, ברגע שאנחנו יודעים, אנחנו חולים בנחילה, או יש לנו חום גבוה של 41-42 מעלות, אם זה נמשך יותר מני זמן, ישר למיון, כדי כמה שיותר לקרר את הגוף, מי שיגיע לטמפרטורות מעבר לזה, זה כבר באמת יכול להגיע למצב של סכנת מוות. אז אמרתי, יש גם את הנושא של ה-PH, אבל אני לא רוצה אפילו להרחיב עליו, כי זה לא יהיה במבחן, אז אין סיבה להיכנס לדבר הזה. שאלות על פעילות אנזימטית. אוקיי, אז רגע, בואו. נעצור את ההקלטה.